פרופשנל זה להתחיל כל יום בתנופה. לדחוף קדימה חזק, אבל לא לאבד לרגע את הריכוז. פרופשנל זה להיות מעולה עם אנשים, אבל להסתדר יופי גם לבד. פרופשנל זה ללמוד, לשאול שאלות ולהוכיח לעצמי לפני שאני מוכיח לכולם. פרופשנל זה לבחור לעצמי את האנשים שמקיפים אותי ולדעת עם מי בא לי לעבור את הדרך. כמו למשל, עם הסופר וספה שלי.